סמוך לחופיה הצפוניים של הכינרת, תחת מצוקי הארבל, קמה החווה החקלאית מגדל בכספים שגייס דוקטור יחיאל שלנוב ובהנהלת משה גליקין. כאן מתחיל יוסף טרומפלדור להגשים את רעיונותיו לחיים שיתופיים בארץ ישראל, ומקים קומונה קטנה של פועלים עם צבי שץ וחבריו מרוסיה. בתמונה נדירה זו, יוסף טרומפלדור חורש בידו היחידה את אדמת הגליל. זו הייתה תשובת החלוצים לכיליון ולתמיעה שבגולה. עבודת הקציר בשדה הייתה הגשמה של אידיאל נשגב, ולא סתם פרנסה, והזיעה הייתה מתהרת, פרי מאמץ רוחני ושאיפה לאושר וסיפוק. הקומונה של טרומפלדור התפרקה לאחר שהתנהלה במשך 8 חודשים על פי תקנון תיאורטי נוקשה שלא התאים לחיים בארץ ישראל. רק כעבור 8 שנים לאחר נפילת טרומפלדור בתל חי, קמו אנשי החלוץ להגשים את רעיונותיו.